שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שני, 14 למרץ 2016. יום של ירח בתאומים, הרבה אנרגיות מוכניות, הרבה דיבורים, הרבה רעיונות, הרבה תזוזה מנושא אחד לשני במהירות מופרזת, השתעממות מהירה, כל זה הירח מביא איתו. בבוקר יש לנו מרובה לנפטון, המרובה לנפטון יכול קצת לבלבל, תזכרו שיש לנו כבר המון כוכבים בדגים שגם הם מבלבלים גם ככה, אז המרובה הזה עוד יותר. ומה גם שמרובה לנפטון תמיד יכול להביא איתו קצת דכדוך בגלל עודף רגישות, קצת דיכאון, קצת חוסר פרופורציות, צריך לשים לב לזה בבוקר. ובערב יש לנו עוד איזה אספקט מאתגר, יש טי סקוור בין הירח לשבתאי למרקורי, זה זמן שבו אנחנו יכולים להתעקע קצת על הרעיונות שלנו ואסור לנו, אנחנו צריכים להיות מאוד גמישים עכשיו וגם לא להיכנס לחיכוכים על רעיונות שהתקבעו אצלנו. מה גם שיש עכשיו בשמיים מרקורי במולות ליופיטר, זה זמן שנורא חשוב שהרעיונות שלנו והתוכניות שלנו, המטרות שלנו יישארו מציאותיות. אם אנחנו נחלום בגדול מדי כרגע, אם אנחנו לא נשאר קרובים למה שמתרחש בשטח, אנחנו יכולים להתאכזב. מה שאנחנו רוצים כרגע זה לקדם את החיים שלנו, ולמרות שבימים האחרונים אנחנו הרגשנו כאילו אנחנו רק רוצים להתקרבל ושמישהו יחבק אותנו, הגיע הזמן לקחת את החיים שלנו קדימה ולהיות יעילים, ויעילים בימים הקרובים שווה מציאותיים, אוקיי? דיברנו לפני שבוע שבועיים שזה זמן שאסור בו למרוד, זה עדיין הזמן הזה בשמיים, לא למרוד, להמשיך קדימה עם החיים שלנו. ואיזה זמן נפלא זה, זה זמן שנופלים לנו מלא אסימונים, זה זמן שאנחנו בקשר עם הבפנים שלנו, זה זמן שאנחנו גדלים ומבינים את החיים שלנו ואת עצמנו הרבה יותר טוב, וזה לא תמיד קל, כי זה נוגע בנקודות נורא פגיעות אצלנו בפנים, אבל זה לא משעמם. זה לא משעמם. אז בואו נעשה את זה באופן חגיגי. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.